שלום, עד עכשיו כבר התעסקנו די הרבה עם הקליקים שהתלמידים משאירים אחריהם. אנחנו יודעים מי עשה פעולות, מה סוג הפעולות שהוא עשה, מתי, איפה, רק עדיין התעלמנו מדבר אחד חשוב, התוכן, מה נאמר שם, או בשפה פשוטה, what the heck are they talking about, על מה הם מדברים. כדי לענות על מה הם מדברים, השאלה הקשה שאיתה נתחיל להתמודד היום, היא איך אפשר להבין שפה? זה דבר מורכב. כדי להבין איך להבין שפה, קודם כל כדאי להבין למה להבין שפה. ובשביל זה אני רוצה להכיר לנו את הבחור הזה, פסיכולוג רוסי בערך מלפני 100 שנה, שנקרא לב ויגוצקי. ולב ויגוצקי הייתה השפעה מאוד מאוד משמעותית על ההבנה של למידה. מה שויגוצקי אמר בהפשטה מאוד גדולה, זה שבעצם למידה זה תהליך של הבניית משמעות שמבוסס על שיח, על תקשורת ובעיקר מילולית. כלומר, אם אני יושב לבד בחדר, יש גבול לדברים החדשים שאני אוכל לתבנת במוח שלי, כן? עם הלמידה, איזשהו תבניות שאני יוצר במוח, אני לא אוכל לעשות הרבה לבד. על מנת להצליח ללמוד, יש פה שני דברים. האלמנט הראשון הוא, זה אינטראקטיבי. זה תהליך שקורה בין אנשים. ולכן יש פה איזה רעיון יפה שכל למידה היא בעצם emergent, היא בעצם נוצרת מתוך השיח הזה. היא לא רק קורית פה, היא קורית באינטראקציה. הדבר השני שויגוצקי אומר זה איך האינטראקציה הזאת קורית, היא קורית בעזרת שיח, discourse, אוקיי? שפה. כלומר הלמידה היא בעצם שימוש בשפה ואינטראקציה בעזרת שפה. עכשיו, אם נחשוב על איפה קורות אינטראקציה בלמידה שאנחנו מכירים, נראה הרבה דברים. הדבר המובן מאליו זה הלומד, ולדוגמה המורה, המורה, מי שתומך בלמידה. יש גם אינטראקציה בין הלומד לבין עמיתים. ויש גם אינטראקציה בין הלומד לבין המערכת והסביבה. במקרה שלנו זה בעיקר מערכת ממוחשבת, זה גם יכול להיות ספר. לדוגמה, אני פועל מול המערכת, אני מקבל תשובה, המערכת מספקת לי מידע, המידע הזה יכול להיות משוב, יכול להיות טקסטואלי, יכול להיות סרט ביוטיוב. ואז אם אני לא מבין, אז אני חוזר חזרה על השניות האחרונות. או אני מריץ את זה פי שתיים, כשהטקסט חוזר על עצמו יותר מדי, כמו שהוא מתחיל לקרות כאן. ולכן, כל הדברים האלה הם אינטראקציות. ובדברים האלה קורית הלמידה. יתר על כן, הדברים האלה משתמשים בשפה. עכשיו, כשאני אומר שפה, יש מקומות מובנים אליהם. לדוגמה, סטודנטים כותבים בדיונים, בפורומים. כותבים תשובות לשאלות פתוחות, כן, על הסבר את הגורמים למהפכה התעשייתית. כותבים מאמרים, ראה מהפכה התעשייתית, או אפילו יודעים לדבר עם מחשב בעזרת צ'טבוטים. כל הדברים האלה קל לנו לחשוב עליהם כעל שפה. זה בן אדם מייצר רצף של משפטים, המטלה היא לייצר את המשפטים האלה. המעניין הוא שיש שפה בהקשרים נוספים. לדוגמה, קידוד. אם אני רוצה לתת משוב על מטלות מחשוב, זה סוג של שפה, אנחנו גם קוראים לזה שפת מחשוב. ובאיזשהו מקום גם ביטויים מתמטיים עושים שימוש בשפה מתמטית. בשביל להבין את התשובה 43, אני לא זקוק להבין שפה. אבל אם אני מבקש מתלמיד לעשות הוכחה מתמטית, הוכחה גיאומטרית או אלגבראית, פתאום אני צריך לדעת לפרש את זה. זו שפה עם חוקים שונים. עבודה קבוצתית. פה יש אינטראקציה בין החברי קבוצה, שיכול להיות שהיא נעזרת במערכת. אולי הם כותבים מסמך משותף, אולי הם מצ'טטים, אז יש לי תיעוד, בוודאי שאני אולי יכול לשמוע אותם, אבל האינטראקציה היא לא עם המערכת. ובהקשר של לשמוע, אנשים מדברים. מרצים מדברים, אם אני רוצה לסכם הרצאה וכן הלאה, בצורה אוטומטית, כלומר, יש לי גם תקשורת מילולית. ושלא לדבר על דיאגרמות מסוגים שונים. תרשימי זרימה, סרטוטים שונים, גם אותם אני רוצה לדעת להבין את השפה הוויזואלית. כלומר, יש הרבה מאוד שקורה בתוכן. ועד עכשיו די התעלמנו מהתוכן. דיברנו יותר על המתי ואיך מבחינת על מה לחצו. עכשיו אנחנו מתחילים להתעסק עם התוכן. הנקודה פה שכדי לדעת לפרש את הפעולות של אנשים, כמו שכבר עברתי, אנחנו צריכים לדעת מה השפה שלהם אומרת, מה המשמעות, ואני אתן דוגמאות לראות כמה זה עמוק נכנס לכל אנליטיקה. קל לי לראות כמה מהר לומדים, או כמה פעמים לומדים חזרו לעמודים מסוימים באתר הקורס.
מה שיותר קשה לי לדעת זה מה מדובר בעמודים האלה. אוקיי, עכשיו אני יכול לסמוך על הבן אדם, אני מראה למורה שהתלמידים שלו ניגשו לעמוד 13, או עמוד שזה הכתובת שלו, ה-URL שלו. אבל הרבה יותר משמעותי אם אני יכול להראות מה הנושא שתלמידים ותלמידות חוזרות וחוזרים אליו שוב ושוב. בשביל זה אני צריך לדעת מה קורה, מה השפה אומרת. אני יכול לדעת בקלות מה הבעיות שתלמידים ותלמידות מתקשים בהם. נתתי דוגמה של עמוק שהראינו את אותם בעיות קשות. מה שקשה לי לדעת ואני צריך שפה, זה מה הקונספטים, מה הרעיונות שהם מוצאים מבלבלים. מה מבלבל את התלמידים שבגלל זה הם מתקשים. אני יכול לדעת מתי הם הגישו את המאמרים שלהם, ולכן אני יכול לדעת מי מאחר, מי חרוץ או חרוצה, אבל מה הם כותבים שם? בקיצור, כל הדברים האלה דורשים שפה, ואני רוצה לבחור מילה יותר ממוקדת משפה, המילה הזאת היא סמנטיק. סמנטיק זה בעל משמעות, ההגדרה המילולית של סמנטיק זה אומר of or relating to meaning in a language. כלומר, אני רוצה להבין את המשמעות, וזו משמעות שקורית בהקשר של שיח, של שפה. כלומר, אני מנסה להבין פה משמעות. אוקיי? Semantic meaning. לא מה המילה רק שהיא קיימת, לא מה, איזה אותיות נמצאות במילה וכן הלאה, אני רוצה להבין את המשמעות, או מה התדירות של המילה, זה גם חשוב. אבל אני בעיקר רוצה לנסות להבין את המשמעות של המילים. והמשמעות של המילים היא לא משמעות של מילים בודדות, היא משמעות של הרצף, של השיח. אבל זה מאוד קשה. סיבה אחת שזה קשה, זה כי המידע שלי הוא לרוב מאורגן ברצף של זמן, כן, המחשב שלח הודעה כל פעם שקורית פעולה, או שזה מאורגן ברצף של סוג האינטראקציה, בדרך כלל גם וגם, אתן לכם דוגמה. נחזור לאותו תלמיד או תלמידה, יכול להיות שיש טקסט מקוון שהם קוראים, אז אני יכול לראות באיזה עמוד הם נמצאים. כשיש וידאו, אני יכול לראות כמה שניות בסרטון הם רואים, אני יכול לראות איזה חלק של הסרטון הם ראו שוב ושוב, הם חזרו שוב ושוב על אותו חלק בסרטון. ואם יש בעיות, אני יכול לראות איפה הבעיות שהם מתקשים בהן. אבל המידע הסמנטי יסתכל על המשמעות ויחפש את ההקשרים. כלומר, זה מידע שמאורגן אחרת לגמרי. המידע הסמנטי, נגיד, יגיד, זה תלמיד שממש קשה לו החוק השלישי של ניוטון. לדוגמה, הוא דילג על העמודים הרלוונטיים באתר, בסרטון אולי הוא ראה את זה שוב ושוב שמצביע על בעיה, או אולי הוא לא ראה את זה בכלל, וכן הוא נכשל בבוחן בנושא הזה. כלומר, כשהמידע הזה יהיה משמעותי עבורי, אני רוצה שזה יהיה מאורגן לפי חוקי ניוטון, לא לפי אם זה טקסט, וידאו או שאלה. אבל המידע מסודר לפי טקסט, וידאו ושאלה, ואפילו בלי ID משותף, בלי פורמט משותף, מאוד קשה לעשות את הסנכרון הזה. קשה ברמה שזה לא מציאותי. כלומר, המידע לא מאורגן באופן סמנטי. האתגר השני שלנו הוא שלהבין שפה זה פשוט נורא נורא קשה. שפה היא נורא תלויה בהקשר, יש לה חוקים של דקדוק, כלומר מילה שמופיעה במקום אחד במשפט, זה משמעות אחרת ממקום אחר במשפט. יש מילים שהן ambiguous, יש להן ריבוי משמעויות וקשה לפרש מה הכוונה המקורית. ובנוסף כמובן זה גם לא עוקב אחרי, נגיד אולי השפה המתמטית טיפה יותר פשוטה, אבל שפה מילולית, אנחנו משתמשים בסלנג, יש ביטויים יותר יצירתיים וארטיסטיים, כלומר, אנשים לוקחים את החופש לדבר בצורה מגוונת, שלא תמיד היא שגרתית. אנחנו משתמשים במטאפורות ואנלוגיות. הנה אני אתן לכם אחת, שמראה איך פסיק יכול להציל חיים. אותו בחור מזמין את סבא לאכול, ואומר לו, let's eat, grandpa. ברגע שהפסיק הזה ייעלם לנו, מה שנקבל זה פשוט, let's eat, grandpa. בוא נאכל את סבא. עכשיו, אנחנו יכולים למצוא את זה, משעשע או dead joke נוראי, אבל הנקודה היא שלצפות ממחשב להבין איך הפסיק משנה את המשמעות של מה הסבא עושה במשפט, זו דרישה ממש קשה. ולכן הבנה של שפה זה דבר מורכב מאוד מאוד מאוד. יש משפחה שלמה של שיטות שבאה להתמודד עם זה, Natural Language Processing, NLP, ויותר מאוחר נשמע על כמה גישות להתמודד עם שפה. זה אנליטיקות מסוג שונה לגמרי ממה שדיברנו עליהם עד עכשיו, ואנחנו לא ניכנס לעומק יותר מדי של איך הם עושות את זה. מה שחשוב להבין זה מה הם יכולות להגיד לנו ברמות דיוק כאלה ואחרות שמשתפרות כל הזמן.
sentiment analysis. סנטימנט זה בעצם הרגש, התחושה, המוטיבציה. אני יכול לדעת אם נאמר פה משהו חיובי או שלילי, אם יש פה כעס או שמחה, אם יש הסכמה או אי הסכמה. הדברים האלה מאוד חשובים כשאני בא לדוגמה לבדוק פורומים. זה יכול להצביע לי לאיזה מקום בפורומים מאתגרים. טופיק מודלינג. אנחנו יודעים היום להגדיר נושאים של משפט. על ידי זה שאנחנו מזהים מילים שדומות אחת לשנייה, אפשר אולי להשתמש בדאטה שכבר קיים באינטרנט, אין סוף שפה, להראות לנו אלה מילים בדרך כלל סמוכות אחת לשנייה, ולפי זה אנחנו יודעים לזהות נושאים. אני אולי לא יודע לזהות את המשמעות של כל המשפט, אבל אני יודע מה הנושא. אני יודע להגיד זה על מסעדות, זה בפורטוגל, אני לא יודע להגיד ספציפית אם המסעדה הזו בפורטוגל היא טובה או לא טובה. Named Entity Recognition, המילה פורטוגל, או שם של סטודנט, או חוק השלישי של ניוטון, כשיש לי איזשהו ישות עם שם ספציפי, אני יודע לזהות את הדברים שהם הנושא של המשפט, או הטקסט. Text summarization, זה אתגר גדול, לסכם, אבל אנחנו משתפרים בזה, משתפרים מאוד ביכולת לסכם טקסטים. למה זה חשוב? לדוגמה, סיכום אוטומטי של וידאו. וטקסט classification, להגדיר מה קורה פה. זה שאלה, זו תשובה, אם זאת שאלה, אם זו שאלה אדמיניסטרטיבית או שאלה על התוכן, אני גם יודע לקטלג את סוג הטקסט שאני מקבל, לדוגמה שוב שימושי לפורומים, ו-word embeddings, אנחנו נכנסים פה כבר טיפה לשיטות ונגיע לזה יותר מאוחר, בגדול אני יודע להגיד על מילים ליד איזה מילים אחרות הן מופיעות, מה המשמעות הכללית של המילה הזאת, מה תדירות השימוש במילה הזאת, מה התפקידים שהיא משמשת במשפט, אז אני יודע להגיד הרבה דברים על המשפטים שלי, חלק גדול מהדברים האלה שאני יודע להגיד, הם עוד לא נותנים לי את המשמעות המפורשת, אבל הם עוזרים להפנות את תשומת הלב שלי כצרכן, יכולת המורה, התלמיד, החוקרת, ולהפנות את תשומת הלב של הצרכנים למקומות החשובים בטקסט. הנקודה המשמעותית פה שעליה רציתי להדגיש, זה שקומיוניקיישן is difficult. מאוד מאוד קשה להבין את התוכן של על מה אנשים מדברים. ובסרטון הבא אנחנו נראה טיפה דוגמאות למה אני יכול לעשות כאשר סוף סוף הצלחתי להבין מה קורה שם. תודה על הצפייה.